צ'וצ'י, אתה בטוח שזה הזמן לשחק עכשיו במירי מסיקה וקרן פלס? האמת שלא. גבירותיי ורבותיי, האחת מהיחידה בבת עיני שלי מימון! אני רק חייב להגיד לפני זה שכל מה שקרה פה עכשיו זה מתת יום הולדת מוקדמת לך, צ'וצ'י. יום הולדת. נשמה! נשמה! מה העניינים? פלצת! רק קורא פלצת. ציצי! למה? ציצי, אמא שלו קוראת ציצי. נכון, היא קוראת קציצי, אני לא מבינה את הקטע הזה. כן. היא נכנסת מאחורי הקלעים וצועקת קציצי שלי, וכולם חושבים שקוראים לי ציצי. ותראי איזה יופי רזית, זה כנראה עבד. אני לא כזה רזית. רזית, סליחה, יפה מאוד. אתה רזית, אסי. גם אני אני רזית. לא יודעת למה אתה מרהיב את עצמך, אבל אתה זה לא מרהיב, תמיד זה הייתה שרירים. הורסת. מאשר או מכחיש? שירי מוכנה? בטח. מאשר או מכחישה, שימי לב. מידת הנעליים שלך 35, הגובה שלך הוא 1.53 מטר, המשקל שלך הוא 43, ומידת המכנסיים היא 24. חוץ מהראשון, מה זה היה? מידת נעליים 35. מידת נעליים, אני 36. 7 אפילו. הקשיו אנושי, כן? סוג של קשיו אנושי. יש אנשים. איפה אני שלה? הבוטן בפגיעה? הכי טעים שיש. אני אוהבת קשיו. גם אני. מאוד בריא. ללב. אוקיי. שירי מאשרת ומכחישה. זה סיפור מצחיק. בטיול המחנות ההשמדה בפולין בתיכון, את לא הרגשת טוב, לקחו אותך לרופא שרצה להזריק לך זריקה, אבל לא נתת לו, כי חשבת שהוא רוצה לחסל אותך. האמת שזה קצת נכון. חטפתי חום וזה תכחישי. לא, זה כזה מטומטם הסיפור הזה. אני מאשרת. לא, מה, הגיע איזה רופא פולני, עם מחט כזאת, עם זריקה מטורפת, והתחלתי לצרוח בחדר, לא, הוא רוצה להרוג אותי. הייתי עם חום. יש אחד שמחכה לדברים גדולים, ויש אחד שנבהל מדברים גדולים. בדיוק. לא יאמן. לא, אני בטוח גם שלא התקלחת. במקלחות! לא רציתי להיכנס למקלחות מן הסתם. שירי, בואי תכחישי את זה. אחד התחביבים שלך ושל שירי מימון, שהיא חברה של שתינו, ואיתי בו, היא מעולם לא עשתה את זה, מה למה אתה מקנא? זה לשחק ברמת אביב ג' שהיא יעל בר זוהר ואת מי? אני הייתי ניצבת. קודם כל, אני ראיתי מה ענית לה על זה. קודם כל התקשרתי לה עם יד אחרי ואמרת, היא משקרת! מה זה? היא לא הייתה ניצבת, נו, אילנית יכולה להיות ניצבת. היא כאילו, אי אפשר לעמוד בפניה, אבל... מה היא הייתה אז? אתה עצבנת אותי. למה? ברור שאת ניצבת, שירי לוקחת לכולם את כל התפקידים. ואתה שילמת על זה ביוקר. אני רק רוצה להגיד שזה היה נורא מצחיק, כי היא מתקשרת אליי ואומרת לי, התוכנית שלכם נהדרת, מהממת, רק אל תרדו עליי. אמרתי לה, אין בעיה. וחמש דקות ממך, רגע, עוד שנייה זה מגיע. כן, סימסתי לו באיזה 3 לפנות בוקר. נכון. שירי, בוא נעבור לחלק העיקרי של העניין הזה, שזה הרעיון איתך. למה אתה חושב שאני פה? כי את בגלל מפרגנת לי. הפנים היפות של מיידו או של נועה מהממת? לא. בגלל שאני אמורה, בתור חברה, לפרגן לך, אז אני יושבת פה, למרות שאף אחד לא רוצה היית שאני ברעש, פה. היית בקיבינימט, רגע אבי! כן. רגע, אבי, אני יכול לקרוא לך אבי נחמן ביאליק? כן, אתה יכול לקרוא לי זוקו. אבי, אני יכול לשאול את שיר ביטון שאלה בבקשה? זאת לא שיר ביטון, זאת שירי מימון. אוקיי. שירי, אני מאוד אוהב לשיר ורציתי שתעשי לי אודישן להיות זמר ליווי שלך, בסדר? זה ייקח שנייה. כן. הייתי כעיוורת מאוד היום, מרוב ההיגיון לא נשאר מה, ואתה כבר מה? זוקו, נו? נראה לך שמישהו ייתן לך לשיר איפשהו עם הקול הנוראי הזה? למה? אין שום סיכוי שמישהו ירצה להקשיב לך, אני מצטער. ועכשיו? הייתי כעיוורת מאוד היום. זה מדהים! כן. זה נשמע מדהים יש לו פתאום! מנבובס. מטורף! לילה בודי מחשוב. תודה. יש לה מחשוף נורא יפה. לא, לא יודעת, זה ממש הפתיע אותי. זה פתאום יצא. אני רק רוצה להגיד, היות ואני כבר פה, ואני אמורה בעצם לדבר על ההופעות של יאסי, נכון. אז אני רוצה להזמין אותך. 26, אני יודע. ב-26 כמובן יש הופעה במועדון התיאטרון. תיאטרון. ואני בניגוד... ב-14 יש בברלה, שזה בלהבות חביבה, שזה... אז רגע, יש ב-14 הופעה, כן. וב-26 הופעה? כן. ב-26 זה בתיאטרון. תיאטרון המועדון. וב-14 זה... בלהבות חביבה. כן. עכשיו, מ-6. אני רוצה להגיד... לפחות עשיתי פה מה שהייתי צריכה, כי... נכון. כי אחרת לא הייתי באה. אבל יעל גולדמן לא תבוא עוד פעם להופעה. לאן אתה חותר, אסי? לזה שהיא דיברה וזינה במוח כל ההופעה שלך? טוב, יעל הורסת, הכי מהממת וזה, אבל כל ההופעה אני לא רואה כלום, יש ככה מלא תאורה וזה, אבל מה אני רואה? את יעל גולדמן
בצד פה הייתה לה כזה תאורה. קודחת. כל ההופעה מדברת ומדברת ומדברת. קודחת. ואז היא באה אליי בסוף ההופעה, היה מדהים, היה מהמם, אני אומרת לה, אני ראיתי אותך, ומה? היא רצתה לקבור את עצמה. מה את רוצה? עם אורי פפר, כאילו, אני בטוח שהוא עושה לה סרטים. למה אני אומר דברים כאלה? על סמך מה? מה אני יודע? מה אני מבין? אני סותם את הפה מעכשיו, אני שותק. שירי, בואי נזכר איפה אני ואת הכרנו. רוצה? בטח. שימו את זה. לאסי, זו הבחירה הקלאסית, הוא יהיה מנחה מגניב, כי הוא מתל אביב. למה נשארה ככה? כן, את זוכרת את זה? קצת. איזה חמוד הייתי? אני לא שמתי לב אליך כל כך. לא רק שלא שמת לב אליי, גם לא רצית שאני אבחר להיות מנחה באקזיט. זה היה קטע מאקזיט, אגב. מגיע לנו חיות כפיים על אקזיט. עשינו עבודה טובה. חוץ משרי גבעתי, כולנו הצלחנו להישאר בתעשייה, וזה מקסים. למה לא רצית שאני אבחר על אקזיט? קודם כל היינו חבורה כזאת הכי מגניבה של אנשים מדהימים, ופתאום הגיע איזה בחור מאיזה תוכנית, ויש תוכנית ריאליטי באקזיט פתאום, והבחור השני נורא פסי. הוא היה ארס! איך קראו? מתי פסי. מתי. אח של זהבית פסי. הוא לא היה ארס, הוא היה מתוק. והיה נראה לי מאוד מוכשר, ואתה פשוט... ושכח לציין עכשיו שהיית חברה שלו, שעבדתם ביחד. נכון, עבדנו ביחד בלב וזה. אבל זה לא משנה, אני מתחרטת. מה? מתחרטת? לא, אני מתחרטת. זה מתאים. לא, אני רוצה גם להגיד לך עוד משהו, ואתה יודע את זה שאני מאוד גאה בך. אני לא חשבתי שתגיע לאן שהגעת. ברצינות, כאילו, אני גאה בך, אתה מוכשר וחתיך. ותספרי גם שאם לא הייתי אומרת, היית יוצאת איתי. אם לא הייתי אומרת, אני ויעל כאילו ניסינו להוציא אותך הייתי יוצאת איתך. יכול להיות ששחקתי לעצמי מחמאה עכשיו? כן? יש מצב, נכון? יש מצב. טוב, נראה לי שזה הזמן לנועה מתעניינת. כן. נועה מתעניינת! אוקיי. כן. נועה, מוכנה? מוכנה. שירי הנשמה, את מוכנה? נשמה. כן. סרט אהוב. שאני מצליחה בחו"ל, מה רצית לעשות באירוויזיון? לסחוף, איך עשית את זה? עם המחשוף, לאן את שואפת להגיע? למשקוף, מה חשוב לך בחיים? לשיר כל דקה, מה באמת חשוב לך בחיים? שאנשים ישכחו מהלהקה. מה אמרו על התקליט החדש שלך? נשמע מצוין. נשמע אורנג'! מה הדבר הכי נמוך שעשית? אקזיט, מה באמת הדבר הכי נמוך שעשית? עופר שכטר. איך יקראו לאוטוביוגרפיה שלך? איך להיות זמרת מצליחה בלי לעשות קרחת. מה יהיה כתוב על המצבה שלך? באתי, ראיתי, כבשתי. את המקום השני. מקום שני! איפה המקום שלי?